אנחנו כאן הערב באצטדיון העירוני בלוד, שחקני בני לוד עם חולצה נושאת את דיוקנו של אבו סובחי, הבעלים שכאמור הלך לעולמו באופן מפתיע בגיל צעיר. גם הפועל פתח תקווה חוותה בימים האחרונים אבל פתאומי. גם השחקנים של הפועל פתח תקווה היום יענדו סרטים שחורים על זרועם אחרי שעודד דוקטורי, אחד ממאמני מחלקת הנוער, הלך לעולמו בשבוע שעבר באופן מפתיע. מה תעשה הפועל פתח תקווה עכשיו? גל לוי מכניס את מושל, יפה מאוד, צריך להעביר את זה למרכז, זה עולה לא רע, הנה ההזדמנות, מלי קשר, 1-0, הפועל פתח תקווה, דקה שישית, זו יופי של התקפה, והיא מגיעה בדיוק ברגע הנכון, מוקדם מאוד במשחק הזה, ותרשמו שער בכורה לעמית מזרחי, מי שמשחק מתחת למליקה בהתקפה. יש כדור עונשין, 111 מטרים לזכות נלוד עם העבירה הזו בתוך הרחבה. הנה התפיסה שם של ירין חסן בתוך הרחבה. פנדל, פנדל. היא ברורה מאוד, הוא תופס את אל גרבלי. מי זה שם? אל גרבלי, כן, בן אל גרבלי. 93 דקות, האם נלוד חוזרת? רוזה בועט לא טוב, ועדיפה נהדרת של דודי אלון. אוי, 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 איזו פדיחה של הארגנטיני. הפועל פתח תקווה מזמן איבדה את השליטה במרכז המגרש והכדור הולך למליקה, עוצר טוב, איזה שער! רוי מליקה בשער נהדר! דקה 74, הפועל פתח תקווה, בעוד אני מדבר, מכפילה את התוצאה כאן, והפועל פתח תקווה פותחת את עונת 2018-19 בניצחון 2-0 על פני לוד. עמית מזרחי ורוי מליקה כובשים כל אחד במחצית אחרת. המסע של הפועל פתח תקווה למחיקת מינוס 11 נקודות החל הערב, כרגע מינוס 8, זה הסיפור.